היום, בסמוך לשעה 2 אחרי הצהריים, פתחו צבאות מצרים וסוריה בהתקפה נגד ישראל. הם ערכו סדרה של תקיפות מן האוויר בשריונים ובארטילריה, בסיני וברמת הגולן. צה"ל נלחם והודף את ההתקפה. לאויב נגרמו אבדות רציניות. שליטי מצרים וסוריה תכננו מזה זמן רב את הפסקת האש. ברוב שפלותם מפיצים התוקפים את השקר כי ישראל פתחה באש. החידוש הקרבות ושפיכות הדמים הוא כולו על אחריותם. אויבינו קיוו להפתיע את אזרחי ישראל ביום הכיפורים, את כה רבים שרויים בתענית ומתפללים בבתי הכנסת. תוקפינו חשבו שביום הכיפורים לא נהיה ערוכים להשיב מלחמה שרה. אנו לא הופתענו. מזה ימים אחדים נודע לשירותי המודיעין של ישראל כי צבאות מצרים וסוריה נערכים להתקפה משולבת. סיורים של צה"ל גילו כי בסמוך לתעלת סואץ וכן ברמת הגולן רוכזו כוחות צבאיים גדולים במערך של מתקפה. ממצאי הסיורים אימתו את הידיעות. כוחותינו נערכו כנדרש כנגד הסכנה. אין לנו ספק בניצחוננו, אך לפי הכרתנו, חידוש התוקפנות המצרית הסורית, כמוהו כמעשה טירוף. אמרנו למנוע את ההתלקחות. פנינו אל גורמים מדיניים בעלי השפעה, במטרה שיפעלו למניעת היוזמה הנפשעת של שליטי מצרים וסוריה. בעוד זמן הבאנו לידיעת גורמים מדיניים ידידותיים את הידיעות הבדוקות על התוכניות לפתוח במתקפה נגד ישראל. קראנו להם לעשות למניעת המלחמה, ואולם המתקפה המצרית הסורית התחילה. כאמור, צה"ל ערוך להדוף את התקפת האויב. מבעוד בוקר אושר והוחל בגיוס חלקי של כוחות מילואים. אנו בוטחים בכל לב ברוחו ובכוחו של צה"ל להכריע את האויב. ניצחונו של צבא ההגנה לישראל, בו הערובה הפתוחה לחיים ולשלום.